מה? וכמה טלוויזיות. הן מסודרות ביחד. כן, יש כמה. אבל גם... כן? כן? מאורגנות בקבוצות. כמה טלוויזיות? איזה, אני אעשה את זה, איזה אתה רוצה? למעלה אני אעשה. אנחנו לא אוהבים אותו כך. עזרתי, אני מצלם. רואה, הכל מרושת יחד. ערב אני אקח אותך לדאונטאון לסווגס, אתה תראה דבר כזה גם ממנורות.